בשורות משמחות, בקרוב תפעיל חברת אייר אינדיה טיסות ישירות להודו, כשזמן הטיסה יתקצר לחמש שעות בלבד. הטיסות צפויות לעבור מעל שמי סעודיה, וגם המחירים ירדו באופן משמעותי. דניאלה סמרי, את עם הפרטים? אהלן, ערב טוב. נכון, בשורה משמחת, באחד הקווים שעד היום בעצם היה במונופול בלעדי של אל על, הפעילה את הקו בין תל אביב למומבאי, הקו הזה ערך כשמונה שעות טיסה, ובעצם היום אנחנו מתבשרים על כניסתה של אייר אינדיה אל הקו הזה, הוא יחל לפעול בעצם החל מחודש מרץ הקרוב. נספר לכם שכבר שנתיים וחצי שישראל, משרד התיירות, מנסים להפעיל לחצים על חברת אייר אינדיה לפעול בקו הזה. הסירוב שלה היה תקיף, היא אמרה שהיא מוכנה אך ורק במידה ויאפשרו לה את המסלול הקצר, כלומר טיסה מעל סעודיה, ורק שהדבר הזה יתאפשר בעקבות אישור של הסעודים, בעצם הקו הזה נכנס לתוקף. זה קרה לא מעט בזכות הביקור של ראש הממשלה בנימין נתניהו בהודו, הוא הפעיל לחצים בעניין הזה, כמובן שנדרשה הסכמתם של הסעודים, כן. וכשכל זה הבשיל, אז אנחנו רואים את הקו הזה יוצא לדרך. הם קיבלו גם מענק כספי ממשרד התיירות. נכון, 750 אלף יורו הם מקבלים. בעצם מקבלת את זה כל חברת תעופה שמפעילה קו נוסף, בקווים מועדפים שקיבלו תיעדוף על ידי משרד התיירות הישראלי. זה היה אחד הקווים הללו, ולכן הם מקבלים את המענק. מעין win-win situation כזה לכולם, מדהים. שכמובן אמור להוזיל את הכרטיסים בגלל שעות הטיסה המועטות ופחות דלק. כן, מדהים. אני בטוח מברכת לטיסות ישירות להודו, ומשם אנחנו נעבור לטיול מסביב לעולם ב-900 דולרים. נכון. קודם כל, לא הרבה אנשים יודעים, אבל קיים דבר כזה, כרטיס מסביב לעולם. כרטיס שנקרא RTW Run the World. עד היום הוא התאפשר בזכות ברית של כמה חברות תעופה. היית צריך לבחור בעצם קבוצת חברות שדרכה אתה טס. לא יכולת לטוס בחברות מחוץ לאותה ברית. היית צריך לבחור רק כיוון אחד, לטוס דרך מערב העולם או דרך מזרח העולם, ולהישאר נאמן לאותו כיוון שבחרת, והיית צריך להשלים את הכרטיס בתוך שנה. כל התענוג הזה היה עולה בין 2,000 ל-3,000 דולר. אבל אתר טיסות סודיות, עמוד פייסבוק שכך מכונה, כן. הצליח בעצם לעקוף את כל החוקים הללו ולייצר טיול מסביב לעולם בסכום של כ-930 דולר. וואו. איך הוא עשה את זה? הוא נסמך בעיקר על טיסות לואו-קוסט, מה שאומר שבעצם אתה לא צריך יותר את ברית החברות, אתה לא צריך להיות נאמן לכיוון טיסה אחד, ואתה אפילו לא צריך לעשות את זה בתוך שנה. מה שכן, האותיות הקטנות, הן, העובדה הזו שמדובר בטיסות לואו-קוסט, שיכולות להתבטל, שהזמנים שלהם הם לא תמיד קבועים, והעובדה שאתה צריך לעשות את זה עם מזוודה קטנה, ולא כן. עם מזוודה גדולה. אם אתה מוכן לקבל עליך את כל אלו, תוכל להרכיב לעולם. את המסע הזה. כן, אבל בלי שופינג, אל תבנה על שופינג. אולי פחות צריך, תלבש ותמשיך הלאה ליעד הבא שלך. ואנחנו נשארים בענייני הטיסות הזולות, טיסה לקפריסין ב-17 יורו. נכון, שיטוט אקראי היום באתר של חברת ריינאייר, הוביל אותנו לכרטיס מישראל לפאפוס בקפריסין ב-17 יורו, וצריך להגיד משהו על חברת ריינאייר, היא עובדת בישראל כבר כמה שנים, חברת לואו-קוסט אירית, ששמה לה למטרה כל הזמן להרער, לטלטל ולאתגר את חברות התעופה הבינלאומיות. רק לפני כמה חודשים היה לה מבצע של טיסות ב-5 יורו לכל מיני יעדים באירופה, ויש לה גם מדיניות חדשה שהיא השיקה בתחילת 2018. אם תמצא טיסה זולה יותר משלנו, אנחנו נחזיר לך את הכסף. כמובן שזה בתנאים מסוימים, זה צריכה להיות טיסה מאותו שדה לאותו שדה, ובטווח של כמה שעות מאותה כן. טיסה, אבל זו המטרה שלה, אז טיסה מישראל לקפריסין ב-17 יורו לכיוון, זה מדהים, ויש לה עוד לא מעט טיסות בתעריפים די דומים, שווה להתעדכן. שוב, צריך לזכור על טיסות לואו-קוסט, כן. על כל המשתמע מכך, גם, עד שזה גם עם העובדה שזו טיסת לואו-קוסט, איך בדיוק מרוויחים כסף מ-17 יורו לכרטיס, איך הם עושים עלינו כסף? 17 יורו זה פעם וכאלה, בסך הכל, בסופו של דבר, הם יותר זולות, הם יותר קומוניקטיביות, זה משתלם להם בסופו של יום? אני מבין גדול בכלכלה, לא, אבל בסופו של דבר, חלק נסגרות וחלק ממשיכות, לא, אז אני אספר לכם איך זה הופך להיות משתלמת. רוב הכסף הם בכלל לא עושים מהכרטיס עצמו, אלא מהתוספות. תוספת מזוודה, תוספת בחירת מקום, תוספת שדרוג מקום, תוספת מקום לרגליים, אוכל בטיסה. זאת אומרת, את רוב הכסף שהחברות הללו מכניסות, הן בכלל מכניסות מהמסביב. לדיילים שלהם יש בונוסים על הכנסות מסביב, כך שהם מנסים לאתגר אותם, שכל הזמן יציעו לנו דברים במהלך הטיסה. מדהים, טוב, אנחנו בכל מקרה מרוויחים. דניאלה סמרי, תודה רבה לך. תודה.